אנחנו ממשיכים חלק ב' עם רבי שמואל קמינקר שחולה במחלה של נתינה. טוב, הוא מספר ששמעתי על הצדיק רבי רשלי בן ידבורנה, תלמוד של המגיד, הרגשתי שהוא הרבי שלי, הוא מה שהנשמה שלי צריכה. זהו, זה הצדיק שאני צריך. צדיק אמיתי, חסיד וקדוש, הוא יכול לקשר אותי לקדוש ברוך הוא. אני ממשיך חלק ב'. הגעתי לשם ביום חמישי אחד, כשליבי הצעיר בוער מכיסופים. שאלתי את החסידים, מה עושים כאן ביום שישי כדי לקבל את קדושת השבת בפנימיות הלב? ענו לי, תשמע לטוב, קמים, הוא היה בן 17 כמובן, קמים להתפלל עם הנץ, אחר כך קוראים את כל התהילים, ותראה איזה שבת תהיה לך. אבל תקרא בלי, ברצף, בלי שום דבר חיצוני. אם תעשה כך, תראה מה זה קדושת שבת, כפי שמעולם לא הרגשת, ועוד עם הרבי. כמובן שלמחרת קמתי בעלות השחר, התפללתי, ככה מספר רבי שמואל קמינקר, והתחלתי מיד לומר תהילים בהתלהבות. וכשהגעתי לפרק קמ"ם ג', כלומר קרוב לסוף הספר, ניגש אליי הגבאי של הרבי ואמר, הרבי, רבי צבי, כן? רבי צבי הירש מנדבורנה, מה שאנחנו מדברים עליו, קורא לך. מאחר שלא רציתי להפסיק, כתבתי לו בפתק, תגיד לרבי שאני אצלו עוד כמה דקות. הגבאי רץ לרבי, חזר תוך דקה ואמר לו, הרבי אמר, או שתיכנס אליו עכשיו, או שתסתלק מפה. וואי, הוא היה בהלם. רצתי מיד לחדרו של הרבי, הייתי בטוח שמדובר על עניין בדחיפות, היות ואני הרגשתי את עצמי קצת מנופח. אז אמרתי, אולי המשיח הגיע והוא רוצה שאני אקבל את המשיח. והוא, כן? וכנראה הרבי מחכה לי, כנראה אני עשיתי איזו התעלות פה. ואת מי אני רואה שם? את מוישה'לה השיכור. הוא יושב מול הרבי, ראשו שעון על השולחן והוא נוחר. הרבי אומר שמה שמולקל. למוישה'לה יש אישה ושבעת ילדים. ואין כסף לקנות אוכל לשבת. אני רוצה שתסתובב בעיר ותאסוף כסף בשבילו. אבל אל תיתן את הכסף למוישה'לה השיכור. תן אותו לאשתו. איך כעסתי בליבי על הרבי. איך כעסתי, אומר שרבי שמואל קמינקר, כעסתי על הרבי. אפילו שנאתי אותו. קודם כל, האמת היא שמוישה'לה השיכור בכלל לא עניין אותי. שילמד לא לבזבז את כספו על שחר. שנית, אני לא באתי לכאן ללמוד עבודת השם, רק 10 דקות נותרו לי לסיים את כל ספר תהילים ולזכות לעומק קבלת השבת. אין עוד היום גדול, האם מוישה'לה השיכור לא יכול לחכות? האם אשתו לא יכולה לחכות כמה דקות? עכשיו היה ברור לי שלרבי הזה אין שום רוח הקודש, שאם היה לו, לא היה קורה לי בכלל לפני שסיימתי תהילים ברצף. איך לא הרגיש הרבי מה קורה בליבי? זה סתם רב מזויף, הוא לא בשבילי. בקיצור, כל אותו השבת, במקום להתכונן לקבל פני השבת המלכה, הסתובבתי ואספתי כסף עבור מוישה'לה. במשך כל השבת לא יכלתי להביט בפנים של הרבי. במוצאי שבת החלטתי לעזוב. הרסתי את חפציי, איך שגמרתי לאסוף, נפתחה הדלת. זה היה הגבאי, הוא אמר, הרבי קורא לך. ותיזהר לו לבוא. רבותיי, שומעים, תיזהר לו לבוא, הו-הו. שבתי ועמדתי מול הרבי, והנה הרגשתי כמי שעומד לפני השכינה, נפלה עליי יראה כזאת. שמולקל קרא הבבי במרופנים, מה שלומך מתוק? אתה חושב, מתוק שלי, שלא ידעתי מה בלבך שקראת את התהילים? תן לי לומר לך דבר אחד או שניים. אתה חושב שעבודת השם פירושה רק לומר תהילים, ללכת למקווה, להתפלל, ללמוד גמרא, ש"ס, פוסקים? בטח שזה חשוב ללמוד, אבל זה עדיין לא העיקר. דע לך שהקדוש ברוך הוא יכול לחכות קצת עם התהילים שלך. יש לו הרבה מלאכים למעלה שקוראים תהילים. יש לו בכל העולמות מלאכים שקוראים תהילים, הם משבחים ומקלסים אותו. יש לו הרבה תלמידי חכמים בגן עדן שקוראים עכשיו, או נשים שקוראות תהילים בגן עדן. יש הרבה תלמידים שלומדים גמרא, ש"ס, פוסקים בכל העולמות, סוד דרש פרש, בכל העולמות.
את ישיבתו של רבי שמעון ואת ישיבתו של רשי ואמר על מפרק ועוד ועוד ישיבות למעלה שלומדים ברוך השם באין סוף ולא מפסיקים לרגע. אתה חושב שהקדוש ברוך הוא צריך את התהילים שלך? הוא לא יכול לחכות לסיום של התהילים שלך מתוק שלי? אמנם הוא אוהב את התהילים שלך, אבל ודאי שהוא יכול לחכות. אבל אשתו של מוישה לבשיבת ילדיה, היא יושבת ובוכה, מסכנה, מפני שאין לה אוכל לשבת. קשה מאוד לחכות, כל דקה שעוברת בלי שיודעת אם יהיה בבית מה לאכול, היא רק בוכה ובוכה. וכל שנייה זה כמו שעה בעיניה. שקה מורי ורבי בירור עמוק למשך דקה ארוכה, ואחר כך אמר, שמע שמולקל, אני רוצה למסור לך מה שקיבלתי ממורי המגיד ממזריץ', בשם רבו הבעל שם טוב הקדוש, מורי ורבי אמר שכך הבעל שם טוב קיבל מפי אליהו הנביא זכור לטוב, כשעשה עליית נשמה בישיבה של מעלה. העיקר בעבודת השם הוא כך, כך הוא אמר, להחיות, להחיות בני אדם. מה עושה הקדוש ברוך הוא בכל רגע רבותיי? הוא מחיה את העולם כולו, הוא מחיה כל נפש וכל בריאה. עבודת השם פירושה ללכת בדרכיו של הקדוש ברוך הוא, להחיות נפשות. ככה אמר לי הבעל שם טוב, אמר למגיד, שהמגיד אמר לי, והכל בפי אליהו הנביא. בפרקי אבות כתוב, ככה אמר לו אליהו הנביא, כך היא דרכה של תורה. פת במלח תאכל, ומים במסורה תשתה, ועל הארץ תישן, וחיי צער תחיה, ובתורה תעמל. אמר הבעל שם טוב בשם אליהו הנביא, כך יש לקרוא את זה, וחיי צער תחיה. כלומר, אם אתה פוגש אדם השרוי בצער, תחיה אותו. זוהי דרכה של תורה. אשתו של מוישה למסכנה, שרויה הייתה בצער, ואתה החיית אותה. כלום הדבר קל בעיניך? סיים רבי שמואל קמינקר ואמר לחסידים, אתם מבינים רבותיי, אתם מבינים למה אני חולה, למה חליתי עם רבי כזה שהיה לי ועם הלימוד שלימד אותי. אני לא יכול להתאפק, אני מוכרח כל הזמן לתת. אני הרי עשיתי שנוררים לעניים כל יום שישי במשך שנים על שנים, וכל הכסף נתתי. אני ככה כבר הורגלתי, אני חולה רבותיי. ודאי שהתלמידים שלו, כן, הרימו אותו, ושרו ימים על ימי מלך תוסיף, ועוד שירים כאלה. אבל אמר להם, אני רוצה לספר לכם עוד דבר קטן שיש לי על הרב שלי. אני יכול לספר לכם? על הרבי רבי הרשל מנדבורן, אני יכול לספר לכם עוד סיפור לפני? אמרו לו, כן. תדעו לכם, מורי ורבי הקדוש, אימץ וילדה יתומה, משותקת, בשם פייגלה. שנה אחת ביום שאחרי ראש השנה, קרא לי מורי ורבי ואמר לי, שמולקל, קח כסף, רוץ מהר, תקנה מעיל יפה לפייגלה שלנו. ושתניח אותו בארון, כשאני ארצה, אני אעשה לך רמז ותביא לי אותו. הגיע יום כיפור, קשה לתאר איזה קדושה הייתה, איזה רועמות רוח היה שורה בביתו של מורי ורבי הקדוש. לקראת התפילה כל נדרי, כל אנשי העיר נכנסו אליו, אחד אחד לקבל ברכה, וגם פייגלה הכניסו אותה. כמה היא בכתה, כמה היא בכתה. היא אמרה, רבי הקדוש, אני רק בתשע, כמה עבירות כבר יכולתי לעשות? תברך אותי, תברך אותי רבי קדוש, פתח את שערי שמיים בשבילי, אין לי כוח להיות משותקת כל החיים. אך רבי הקדוש ידע כנראה שהמיים, שערי שמיים עדיין נעולים. למה? כי היא עצובה, כשהיא עצובה איך אפשר לפתוח שערי שמיים? הוא עשה לי סימן, אמר תביא לי מהר את המעיל. הבאתי לו את המעיל המעודר שקניתי, הוא הלביש את פייגלי בעצמו ואמר לה במאור פנים בהתלהבות, פייגלה, אין לך מושג כמה את יפה, אין לך מושג כמה את מתוקה. כך דיבר מורי ורבי על ליבה של אותו נערה במשך חצי שעה עד שהתחילה לצעוק, ואז ברך אותה והיא קמה על רגליה. רבותיי יקרים, יהי רצון שנזכה להידבק בצדיקי אמת, שפע ברכה והצלחה, חיים טובים, אמן כן יהי רצון.